היוש לכולם ולכולן, מה העניינים? ברוכים הבאים וברוכות הבאות לעוד סרטון. בסרטון של היום אנחנו הולכים לנסות להכין את הסימים שלנו של אתגר Not So Berry המורחב ב-AI, אינטליגנציה מלאכותית, לאתר קוראים Midjourney, וגל הולך לעזור לנו עם זה, כי הוא קצת התנסה עם זה בימים האחרונים. הוא הכין כל מיני קלפי יוגיו שלו וזה, ואז הוא הראה לי את זה, והייתי כזה, אומייגאד, אני חייבת להכין את הסימים שלנו של Not So Berry. ולהראות לכם את זה. אני רוצה בהזדמנות הזאת קצת להגיד לכם סליחה שלא היו הרבה סרטונים בזמן האחרון. כן ניסיתי לעלות ללייבים כמה שרק אפשר, ואני עדיין אמשיך לעשות את זה. פשוט סרטונים זה קצת יותר קשה לי להוציא ודורש ממני קצת יותר עבודה. ואני בתקופה קצת קריטית של העבודה על הקומיקס שלי, הספר הבא שלי, מי שלא יודע, על זה אני עובדת בחיים האמיתיים שלי בימים אלה. אז תודה לכם על הסבלנות ועל זה שאתם ממשיכים לבוא ללייבים וסבלניים איתי, גם שאין כאילו כל כך הרבה סרטונים בזמן האחרון. אם אתם מתרגשים מהסרטון, בבקשה תתנו לו לייק. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, בבקשה תשקלו להירשם. תלחצו על הפעמון בשביל שלא תפספסו את הלייב או את הסרטון הבא. ויאללה, oh my goodness, בואו נתחיל. אוקיי, אז גל, אתה רוצה to walk us through, להדריך אותנו מה אנחנו הולכים לנסות לעשות עכשיו? כן, אוקיי, אז יש, אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל יש טרנד כזה חדש שהוא מאוד מאוד פופולרי ומאוד חזק, שנקרא אומנות של AI. AI זה בעצם בינה מלאכותית, זה בעצם מחשב שיש לו מאגר של המון המון מיליוני מיליארדי תמונות, ובעצם לבינה המלאכותית הזאת יש מאגר ענק של כאילו תמונות וסגנונות עיצוביים ובאמת הכל, ואפשר בגדול לכתוב כל מה שאתם רוצים למין בוט כזה, והבוט מחזיר לכם תמונות של מה שהוא חושב שמתאים לתיאור המילולי שכתבתם. אז זאת אומרת, אני נגיד ניסיתי, זה קלף ביוגיו, משחק קלפים שאני מאוד אוהב, אני בעצם לפי הנתונים הפיזיים והוויזואליים של מה שאני ראיתי בתמונה, כתבתי לבוט הזה מה אני רוצה שהוא יעשה, והוא החזיר לי את התמונה התלת מימדית הזאת שאתם רואים לפי התיאור שתיארתי לו של הציפור הזאת. אז זה בעצם מה שאנחנו הולכים לעשות. אנחנו הולכים לקחת את התיאורים הוויזואליים של סימיות מפורסמות של איה, ובעצם לבקש מהבוט להכין לנו אותם ב... גרסה ריאליסטית, לא גרסה של סימס, גרסה שנראית כמו בן אדם אמיתי, ובעצם להביא את הסימיות של איה לחיים. וגם נראה כמה נצליח באמת, כן? כן? כי יכול להיות שזה לא יעבור. אני מאמין שזה יהיה די טוב. נראה לי שאת הראשון אולי נעשה... אפשר לעשות את נובה. כן, לא, אני מחפשת כאילו מה התמונה הכי טובה. נובה זה טוב, אפשר לעשות אותה כאילו מקבלת, אפשר גם לעשות אותה אשכרה מקבלת פרה. לא, אוקיי, אז תרשום ככה. נראה לי. Fair skin, white hair, dressed in a ball gown, white fancy ball gown, holding a golden award. ואז בסוף של זה אפשר להוסיף כל מיני פרטים שיעזרו לו להבין באיזה סגנון הוא אמור לצייר את זה. אוקיי, אז כתבנו לו בחורה בצעירה עם אור בהיר ושיער לבן, לבושה בסמלת נשף לבנה, מחזיקה פרס מזהב, וברקע יש לה טקס פרסים של שטיח אדום. אנחנו בעצם מנסים ללכת על התמונה הזאת של נובה. עכשיו אנחנו בעצם הולכים לשלוח את זה לבוט, ותוך בערך 15-20 שניות הוא החזיר לנו 4 אופציות של תמונות שהוא בעצם יצר לפי התיאור המילולי שלנו. טוב, עכשיו נחכה. טוב, זה כבר לא רע. זה לא רע. זה כבר לא רע, אבל תכל'ס זה בתור נובה זה מטורף. הווייב פה טוב. הווייב טוב, יש כיוון. וואי, אבל זה ממש טוב. Okay. כאילו ככה הייתה נראית אם היא הייתה אמיתית. Okay. לשלב הראשון, אתם יכולים להיכנס ולעשות את זה בטרייל, איי, תשים לינק למטה. זה חינם לכמה כזה תמונות ראשונות, אז אתם יכולים לעשות את זה. אין באמת חשיבות לסדר של המילים, אבל עכשיו הוספנו שהיא שמחה, שמראים לה את כל הגוף בתקווה. ושהשמלה תהיה קצת יותר מודרנית, כי זה, לא אהבתי שזה עשה לה שמלות עתיקות כאלה. אוקיי, אז כשאומרים לו לעשות full body, זה הרבה פחות טוב, זה נראה כמו סימס 3, זה נראה סתם גרוע. זה לא רע, וזה גם לא רע, אבל אני חושבת שמבחינת נובה... אני חושבת שאנחנו צריכים לחזור לעשות עוד פעם את הפרומט המקורי. אוקיי. וואו. לא, זה מטורף. זה מטורף. זה ממש נראה כמו סימס. כן, זה נראה כמו סימס. היא נראית מאוד טרגריאן. קיבלנו את הפרצוף הזה כמה פעמים של הבחורה הספציפית הזאת. גם זה טוב. זה מעולה, פה היא נראית יותר גלמרוס. כן.
מרשים אותך? אני, זה מרשים אותי, אבל אני בכוונה התחלתי איתה כי ידעתי שזה יהיה הכי קל. אוקיי, כי היא מאוד כאילו מוגדרת, מאוד דיפיינד. מי הבאה בתור? עכשיו, הבאה בתור כנראה תהיה גאיה, תנו לי להביא תמונה. אז יש, הבאתי כמה שהיא ילדה, כי זה מגניב, כאילו ראיתי איך זה יצא לך, כשעשית ילדים וזה יצא מגניב. יש לי כזה flower arranging, יש לי gardening כזה. יש לי מקאו פלנט, שחשבתי שזה יכול להיות מעניין. מעניין. איך זה יצא. וזהו, אז מה אתה היית עושה? אני הייתי עושה לך כמבוגרת. אוקיי, so, young woman, 20, רשמנו אישה צעירה בערך בגיל 20, טיפונת שמנמנה עם שיער חום, אור חום בהיר, גבות כאלה שופעות, פרצוף חמוד, לובשת בנדנה ירוק בהיר ובסט כזה חום ממשבצות, והיא נמצאת בחממה עם מזג אוויר מהמם, ובוא נראה. אני כבר רואה את ההתחלה של זה, זה די מעניין. Oh my god, זאת גאיה. זאת גאיה. כאילו הייתי שמחה למבנה גוף הזה ולפרצוף הזה, כי היא נראית קצת רזה, כאילו, וגם הפרצוף שלה רזה, ומשהו שמאוד אהב, והוא לא צריך לעשות את הבנדנה, אבל זה מהמם, כאילו. גאיה. כי פה אלה מתחילים להיות יותר קשים, כי נובה זה היה קל. עדיין הוא די קלה את זה, הוא די קלה על הלבוש והסגנון והכל. זהו, זה יצא מדהים. זאת נראית פיקסרית כזאת הראשונה. נכון, לא, זה וזה, כאילו אם היה עושה את הילד שלה ושלה, זה היה יוצא מושלם. מגניב ממש. מטורף, אז זאת גאיה, אם תהיתם אי פעם איך גאיה נראה. בוא נעשה את גאיה הקטנה. כן, אוקיי, אז בוא נעשה את גאיה הקטנה. אז אני אגיד לכם בינתיים מה אמרנו. אמרנו ילדה בת 10, קצת שמנמנה, אור חום בעיר, שיער חום, עיניים חומות, לובשת סוודר חום, יושבת ליד כלב נקנקייה תחש חום, ועוד כלב גדול רואה אוסטרלי חום לבן, זאת מילקי הכלבה, ובפארק עם מזג אוויר שמשי, יפה. זאת הייתה התמונה הזאת, זה מה שניסיתי לגרום לו לעשות. הרבה פחות טוב לדעתי. גם יצא לה עיניים כחולות, למרות שאמרנו לא. אפשר לנסות שוב. אפשר לנסות את זה שוב. אפשר לנסות שוב. יואו, תראו, זאת גאיה שהיא הייתה קטנה עם סינמון. תקשיבו, זה מטורף. זה מה שניסיתי לעשות. זאת התמונה שניסיתי לעשות. זה ממש הצליח. אבל הנה גאיה בסינמון, תראה. זה מושלם. מעולה, גאיה. גאיה בסטינמן. וואו, בסדר. לא, זה מושלם, זה פשוט מושלם. אוקיי, עכשיו הבאה בתור, רציתי לעשות את רייבן. הייתי עושה אותה רגילה. לא, על שלג פשוט. כן, הרקע יהיה שלג, אבל כאילו... אוקיי, אז אנחנו אמרנו לו, אישה צעירה עם שיער שחור ואור לבן, עיניים שחורות, נקודת חן, לובשת משקפת סקי על הראש שלה, עם מדי סקי בצבע שחור, מחזיקה סנובורד, ברקע יש לה הרים מושלגים, מזג אוויר סני, אוו, זה כבר מתחיל טוב. אתם רואים, זה מתחיל כמין מוזר מפחיד כזה, ואז הוא לומד את זה. תביא. אוקיי, זה די מטורף. זה די מטורף. זה הכי טוב, by far. כי הביוטי מרק... לא, אין לי בעיה עם הביוטי מרק, זה דווקא הגוגלס נראה לי דפקו את זה. זה כאילו עשה לה חלק מהגוגלס על הפנים. אפשר לוותר על הביוטי מרק אם עושים את זה שוב. לא, זה מושלם. כן, זה מושלם. בעיניי. אתה יכול לעשות את זה גם וריאציות. גם זה מושלם. אגב, זאת התמונה שניסינו לעשות, אני לא זוכרת אם הראיתי או לא. אני אעשה סייד by סיידים יפים בסוף. בוא נראה איך זה יעשה את פני. אז אנחנו אמרנו לו, אוי לא, זה לא זה. חשבתי שזה זה בטעות. אימאלה, חשבתי שזה פני. צ'יקן. ג'אמפ סקר. בקיצור, אנחנו אמרנו לו, אישה צעירה עם שיער שטני, חצי יפנית, חצי לבנה, עיניים בצבע חום. זה כבר נראה טוב. עיניים חומות, לובשת שמלת מיני בקאנטרי סייד של בריטניה, עם תרנגולת. טוב, זה נראה שאת התרנגולת הוא לא כל כך הצליח לעשות, אבל בוא נראה. כן. תקשיבו, זה לא רע בכלל. מה זה נראה? זה לא רע בכלל. היא לא נראית חצי יפנית, אבל. נכון, אבל גם פני שלי לא באמת נראית חצי יפנית, אבל כל הווייב פה, הנה הבואו, זה עשה לה את הבואו על הצוואר. אבל זה וזה הכי טוב בעיניי. אחד וארבע, נכון? כן. אוקיי, עכשיו בואו ננסה שוב. בואו ננסה את פני ולו. רגע, תן לי לפתוח רף. יונג מן. מן. אפשר לעשות הנסום מן? יונג הנסום מן. לונג, לייט בראון הייר. טוב, בואו ננסה לראות איך הוא יעשה את פני ולו אם הוא יצליח. אני כל פעם זה נראה לי שזה לא הולך לעשות כזה טוב, ואז יהיה יותר מטורף.
dead. I'm dead. I'm dead. אני אגיד לך מה, אני מעדיפה את לו של 4 ואת פני של 2. אבל זה לא עשה את לו מספיק טוב, ואף אחד מהם. אוי, לא. את לו לא הייתי צריכה לראות ב-AI, זה לא טוב. Maybe this is better? לא, הוא בלונדיני. כן, והוא גם לא יצא לו long hair. כן, כי הוא חתיכי כזה, כאילו, נכון? יש לו רצוף חתיך, לא? הוא צריך להיות יותר kind face כזה. כאילו פחות כזה. יותר פשוט חמוד כזה, אבל בסדר. אוקיי, זה הרבה יותר טוב, נראה לי. לא, אולי לא. הוא קצת כזה... זה לא רע, האמת. תכלס. אוקיי, עכשיו אנחנו מנסים לעשות את רומאו בג'ונגל. אני מאמין שזה יהיה די טוב. מעניין אותי מאוד איך זה יצא. וואו! אומייגאד. זה מטורף. זאת התמונה שחשבתי עליה, כאילו, אוקיי? זה די מטורף. חוץ מזה שזה עשה לו עיניים כחולות, אבל זה לא משנה לי, כאילו. פה הוא קצת דומה לך. יש לו דומה אולי. פה. טוב, זה רומאו, עם הפינק שירט, זה הכי טוב. 2 הכי טוב ביפר, 1 ו-2. וואו, הצליח. כל מי שרצה אי פעם לראות את רומאו, אז ככה הוא נראה, זה מטורף. אוקיי, עכשיו אחרונה חביבה, יש לנו ריין. רגע, את מי מהיורשים שלי אתה הכי אוהב מהאתגר המורחב סופר? ראית את כולם עכשיו? וואי, שאלה טובה. נראה לי שאת רייבן. כן, כן, כולם אוהבים את רייבן. אומייגאד! I'm dead. I'm dead. זה מטורף. זה הכי פחות טוב, אבל כאילו, זה מעולה בעיניי. מה אתה חושב? מהמם. ככה ריין הייתה נראית. רגע, אני אראה לכם את התמונה. זאת התמונה שכאילו חשבנו עליה. 2 מטורף ו3 מטורף בעיניי. ככה ריין הייתה נראית, אם היא הייתה באמת בטבע. אני חושבת שלקראת הסוף למדנו איך יותר טוב לקבל את התוצאה שאנחנו רוצים. פשוט התחלתי לרשום, פלם טרי, דולפין, ביץ', בלה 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 בלה. אוו, הנה לו. הוא גם נראה ווירוולף כזה, כן, טוב. כן, בכוונה, בגלל זה רשמתי לייט סטאבו. וואו. טוב, כאילו זה כן, לא זה רע, וגם זה לא רע, פה הוא נראה מבוגר מדי, ופה הוא פשוט נראה כמו מישהו אחר, כן. אבל 2 ו-3 יצאו לא רע בכלל, לדעתי. חזק. רשמתי אייברו פירסינג, וזה פשוט עשה לו הגילים באוזניים, אבל זה טוב, כן. It's a good vibe. אוקיי, אז אם תהיתם איך לו נראה, 2 ו-3 נראים לי ממש טובים. אוקיי, ועכשיו אחרונה, חביבה, בוא נעשה בונוס. נעשה את סייג' הסימית של הדור הנחושת שאנחנו משחקים איתה בלייבים. עכשיו אני אנסה לעשות לבד, אוקיי? Teenage girl, all born short ponytail and bangs hair, wearing round glasses, many freckles, wearing big orange graphic t-shirt in the background, desert, cactus, sunny, holding hedgehog. בוא ננסה לעשות את סייג' בהצלחה. הנה, אנחנו עושים את סייג'. אוקיי, ככה היא נראית. ככה היא נראית. An anti-inter flying in the sky, sunny, photorealistic. לא באמת הדברים שאנשים עושים. Pretty hilarious. בוא נו, תחשוב אם כשהיינו בבצלאל היית יכול עם AI לעשות מוד בורדים. את יודעת מה, תחשבי, מה עוד הייתי יכולה לעשות עם זה? לא מוד בורדים, הייתי יכולה לעשות פאקינג עבודות גמורות עם הדבר הזה. זה לא הייתי עושה. אבל זה אפשרי ואת בחיים לא תוכלי לדעת. אבל זה לא, לי כאיה, זה איפי מרגיש כאילו איפי לקחת כאילו משהו שבסופו של דבר מישהו אחר עשה ולהגיד לא, זה שלי. אוקיי, אבל מתישהו פעם לפני 25 שנה מישהו ישב ואמר, מה אני אעשה את זה בפוטושופ? איפה האיכות של היד האמיתית שלי שמציירת את זה? ומה, אני אצייר את זה במחשב? אני אומרת, אבל שוב, פוטושופ הוא כלי. אוקיי? לעשות את מה שאתה רוצה. אייפד זה כלי לעשות את מה שאתה רוצה. אבל יש לנו פוטושופ ברשז, שזה מדמה דברים. לא, אני אומרת, לא, זה אבולוציה. לא, אנחנו מסכימים. זה אבולוציה. אני פשוט אומרת ש... כאילו, אני לא לוחצת על 4 כפתורים בפוטושופ, אופ, יש לי ציור. כאילו, אתה מבין? זה כזה... נכון, אבל... צריך להבין איך את ה-AI אני משמישה בתור כלי לעצמי. לדוגמה... נכון. לדוגמה, אם אני את הרפרנסים שלי לקומיקס שאני רוצה לעשות, בדיוק. אני אדמיין עם ה-AI, אבל אז אני אצייר נכון. אותם כן עם היד שלי. אפשר לעשות את זה לגמרי. הנה, אומייגאד, הנה! אומייגאד! טוב. לא, זה מושלם, רגע, שנייה. הנה סייג', הנה סייג', זה לא עשה את הקיפוד, אבל לכל מי שתהה איך סייג' הייתה נראית, אם היא הייתה אמיתית, זה עשה את זה קצת יותר קרטוניש,
אבל זה עדיין מגניב. כן. זה עדיין מגניב ברמות. כאילו, הנה היא במדבר עם האוברסייז טישרט שלה, את הכיפות זה לא עשה. אולי פה הוא ניסה לעשות את הכיפות כזה, יכול להיות. משקפיים, נמשים, אוברן הר היה תיאור מעולה. וגם השורט פוניטייל with bangs. I'm obsessed, actually. וואו, תודה על כל העזרה עם זה. אני הולך להוציא את הכלבים שלנו, ביי. תודה, אני אעשה אינטרו ואוטרו בלעדיך, תודה רבה. תעקבו אחרי גל, גל זו ביוטיוב, אני אשים לינק פה למעלה. אז יש לנו פה את נובה של הסימס, כמו שאנחנו מכירים אותה, כמה תמונות מייצגות שכאלה. ואלה הנובות שה-AI עשה, זה פשוט די מטורף, אפשר לראות אותה כאן. אני חושבת שזאת וזאת הכי טובות, תכלס גם זאת, אבל זאת הנובה הכי טובה לדעתי. אינסיין. ואז יש לנו את גאיה הילדה, שממש רציתי לעשות. גאיה וסינמון. שני אלה די מטורפים בעיניי, כאילו ממש ממש גאיה. ואז יש לנו את גאיה הבוגרת, כמובן כולנו זוכרים אותה ואת הווייבים שלה ואת הלוק שלה. והנה גאיה הבוגרת, פה עוד היינו מאוססים עם איך אנחנו משתמשים בדבר הזה וכמה אנחנו מבקשים ממנו וכולי וכולי. הייתי רוצה לעשות כאילו משאפ של זה ושל זה. ואז ביחד זה אולי היה עושה לנו כזאת גאיה אמיתית. ואז כמובן ניסינו לעשות את רייבן. מי לא מכיר את רייבן? בסוף ריו פה לא נכנס, כי אמרנו זה יותר מדי קשה לעשות שני אנשים ביחד. אז עשינו רק את רייבן סולו. זה וזה יצאו הכי טוב. היא יצאה פה כאילו קצת יותר גלמרוס ממה שאני דמיינתי אותה, אבל זה כן תפס את זה שהיא בדאס, כאילו, ושיש לה כזה פרצוף זוויתי כזה, ושהיא... לא מפחדת כזה, לא יודעת. אני חושבת שזה ממש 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 מגניב. עכשיו, פה זה כבר נהיה ממש מטורף, אוקיי? שאמרנו כאילו בוא ננסה לעשות את פני, הדור הבז שלנו עם תרנגולות ולמות ומה שלא יהיה. אני חושבת שזה היסטרי. זה היסטרי. עם הנמשים, עם זה שהיא כאילו יש לה פרצוף כזה, עזבו את זה שהתרנגולת יצאה קצת חוגלה ולא באמת תרנגולת, אבל כאילו, שאבא של הריו כמובן הוא מארקו מורבי, אז היא לא, כאילו יש לה איזה משהו ethnically ambiguous כזה בפנים. עם האנגליש קאנטרי סייד, ובמקום הסרט פה מההיי סקול זה שם לסרט סביב הצוואר, זה בסדר גמור מבחינתי. פה ניסינו לעשות את פני ולו ביחד. הוא לא, משהו היה לו קשה עם לעשות ללו שיער ארוך. אני חושבת שאולי זה הכי טוב של שניהם ביחד, אבל אז יצא לה פה שיער ממש לבן בלונדיני כזה, וזה פחות, יש לה שיער שטני dirty blonde כזה. ואז אמרנו, טוב, נעשה את זה בלי הביני, בלי הכובע, אז הנה פני ולו ביחד, ככה הם היו נראים אולי, לפי איך שה-AI הזה דמיין אותם. ואז ניסינו לעשות את רומאו, הדור המג'נטה שלנו, חוקר הג'ונגלים. זאת התמונה שפחות או יותר הלכנו עליה כשאמרנו, בוא נתאר ל-AI מה הוא צריך לעשות. וזה יצא פשוט מטורף. זה יצא פשוט מטורף, עם האינדיאנה ג'ונס, עם זה שהוא כזה בייבי פייס כזה, עם זה שהוא לובש חולצה של ג'אנגל אקספלורר כזה, פה היא גם בצבע ורוד, נמשים, הג'ונגל, אני חושבת שזה ממש ממש ממש, אולי זה בעצם הכי טוב באמת, כמו שגל אמר. ואז ניסינו לעשות את ריין, הדור הטורקיז, שכל הקטע שלו זה צלילה והים והדולפינים, והפרצוף העייף שלה וכל הדברים מהסגנון הזה. והיא יצאה ממש טוב, לדעתי. כאילו זה די קל, כי זה כזה רקע הוואי, וטסוט, דולפינים, בלה בלה בלה. אני חושבת שאולי זה קצת יותר טוב. היא נראית פה קצת צעירה יותר ממה שהייתי רוצה, היא נראית יותר טינג'רית, אבל אולי זה ריין כשהיא הייתה טינג'רית. השיער הזה שכאילו היא יצאה מהים, והעיניים בצבע של האוקיינוס, החליפה צלילה, הדולפין קצת דפוק מאחורה, אבל בסדר, בואו נתעלם מזה. אז זאת הייתה ריין, ובתור בונוס, הנה סייג' חיים שלנו, הדור הנחושת שאנחנו ממש ממש עכשיו התחלנו לשחק איתה בלייב, היא רק טינג'רית, היא ממש תינוקת עדיין, אנחנו לא כזה יודעים עליה הרבה, חוץ מזה שהיא סושלי אוקוורד, תולעת ספרים, יש לה קיפוד מחמד, והיא רוצה לגור בסטרנג'רוויל בעתיד שלה, אבל ה-AI רנדר הזה גרם לי ממש ממש לרצות לשחק איתה כבר יותר. אוקיי, זהו חברים וחברות, זה היה כל הסרטון של המכינה את הסימים שלי בעזרת אינטליגנציה מלאכותית. אני מצטערת אם הוא יעשה קצת מבולגן, אני פשוט נורא התלהבתי תוך כדי ולא בדיוק ידעתי איך אני רוצה
לעשות את המבנה של הסרטון, אבל אני מקווה שזה היה מבדר בשבילכם. תודה כמובן לגל שעזר לנו. תכתבו לי בתגובות איזה מהתוצרים הכי אהבתם. אם הייתם רוצים לראות עוד כאלה, שאני אעשה עוד ואני אפרסם לכם בפוסטים של הקהילה. תגידו לי אם אתם רוצים שאני אפרסם לכם גם את אלה, חלק מהם לפחות בפוסטים של הקהילה, כדי שתוכלו לראות אותם כזה כמו שצריך, ולא תוך כדי סרטון. אל תשכחו לעקוב אחרי גל, אני אשים לינק פה למעלה לכל מי שאוהב יוגיו, קלפים ועניינים. תודה רבה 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 שצפיתם, ואנחנו נתראה בלייב או בסרטון הבא. ביי!